אנחנו נמצאים בימים שכל אחד צריך לרצות מלכות השם. איך עושים את הקדוש ברוך הוא למלך? מבטלים את הרצונות שלנו מפניו. בטל רצונך מפני רצונו. אני לא רוצה כלום, אני לא מבין כלום, ומה שאני לא מבין אני שואל. ועשית ככל אשר ירוך, פרשת שבוע. מה אמרו לי זה, מה אני עושה? יש כאלה, עזוב, אני לא מצביע לאף אחד, אלה גנבים, אלה שקרנים. סלח לי, אני רוצה להגיד לך, גם אם כל ש"ס זה חבורה של עבריינים, כולם עם קלצ'ניקוב יוצאים החוצה עם עוזונים, אבל הם שומרים על התורה. שיגנבו, שיקחו, אבל יש מישהו ששומר לי על השבת, שומר לי על הילדים, על בתי ספר, על התורה, מלבד שזה שקר. רבותיי, אם היו מגלים את העוול של כל החברי כנסת הלא דתיים, היה פה טוב ובואו. רק כשמחפשים את הדתיים, ועל מה שהם לא עושים, גם מה שהם לא עושים תופסים אותם. אתם יודעים את זה שהיה בכנסת, לא הרב אריה, שעל זה, השני, איך קוראים לו, זה שיש לו תוכנית ברדיו, הרב? מי? בן עזרי. אתם יודעים שהוא ישב כמה שנים בכלא, ובסוף הוכח שהוא לא עשה כלום. אמרו לו, סליחה. 4 שנים, על כלום! עצם העובדה שיש לך כיפה, אתה כבר השם, שב בפנים. יש לך כיפה? כנס. צריך שיהיה חזן בכלא, מי יהיה חזן? כנס. זה חזן לימים הנוראים.